רקטות נורו על בית שען, מקריית שמונה לשדרות במשך למעלה מ-10 שנים. האיום היה לכל אורך הדרך. האיום לא נולד אתמול, האיום לא נולד עם כיפת ברזל, הוא היה פה מאז ומתמיד. יכולות טכנולוגיות מתקדמות אפשרו לנו להציע למערכת מיירט שהוא אפורדבל בהשוואה לאיומים הקיימים. מערכת כיפת ברזל מורכבת מסנסורים, שהתפקיד שלהם זה לגלות שיצא רקטה. המערכת מחשבת את מקום הנפילה הצפוי של הרקטה. אם היא נופלת במקום שהוא לא מיושב, ההחלטה היא מאוד פשוטה, לא מיירטים רקטה כזאת. אם רואים שהרקטה נופלת במקום יישוב, מתבצע תכנון יירוט. טיל נעול על המטרה, רודף אחרי המטרה, מגיע לקרבתה, מפוצץ אותה בתזמון הנכון, שמבטיח שבנוסף לזה שהרקטה נפגע, גם חומר הנפץ שנמצא בתוך הרקטה מושמד לחלוטין. When the last round of violence broke a few months ago, we here at Rafael immediately knew that we have a lot of work to do. We felt obligated to do everything we can, day and night, to deploy the new system that will contribute to saving lives of our friends and our colleagues around the country. I'm a graduate of the Technion, class of 98, the Electrical Engineering Department. The teamwork is really important at the Technion, the same as in Rafael. You meet in Rafael the people you studied with at the Technion. There is a lot of sharing of information, and that probably contributed to the success of the system. הניצחון במבצע האחרון, עמוד ענן, הוא ניצחון של כיפת ברזל. זה היה חלום של המשפחה שלנו שאני אגיע לישראל ואני אגיע לטכניון, ואני מאוד שמח שהוא התגשם, ואני שמח כפליים שהגעתי לרפאל ואני יכול לממש את היכולות שלי שצברתי גם בטכניון, כמו למשל עבודה מאוד מאומצת, עמידה ביעדים, יכולת חשיבה מחוץ לקופסה. אני מאוד שמח שאני יכולתי לתרום לפרויקט כזה חשוב שמציל חיים של אנשים. This is where the talents are. This is where the best minds of the evolving generations of engineers are studying. מרבית הסטודנטים שרפאל מוכנה לקלוט הם סטודנטים שמגיעים מהטכניון עם רמה מקצועית מאוד גבוהה. אנחנו מוצאים את עצמנו לא פעם במצב שבו עובד רפאל ותיק מאוד, יושב בחדר עם מהנדס צעיר מאוד שהגיע רק עכשיו מהטכניון, אחד מפרה את השני בצורה מדהימה. הוותיק נותן לצעיר ניסיון, הצעיר מביא לוותיק את הקדמה האחרונה של הטכנולוגיה כפי שהוא למדת בטכניון. When the system is working operationally and all the world sees it on TV and us amongst everybody else, and we see that the damage could have been worse and more people could have been injured or die, this is the point where we really know that we made a difference and lives are being saved every day. So it's a very fulfilling experience.